עשר תכונות של אישה שגברים מתאהבים בה ורוצים את הזוגיות ארוכה. אני אסביר את זה עכשיו, ועל זה היום זום מעמיק בשעה 21:00. לינק כאן להרשמה, 50 שקלים, מי שמשלמת ומי שבקבוצה שלי מעלן כלו 24/7, זה כמובן בחינם. אז תבואו להרצאה הזאת היום בערב בזום, ועכשיו אני אסביר. 10 תכונות של אישה שגברים מתאהבים בה ורוצים את הזוגיות ארוכה. דבר ראשון, יודעת להגיד לא, יש לה סטנדרטים. אנחנו נדבר על זה יותר הערב. מסוגלת להגיד לא, לא, לא עכשיו, לא ניפגש בערב, מוכנה להגיד לא, לא. יש לה סטנדרטים, יש לה דברים שהיא לא מקבלת. פשוט מאוד. בדיוק מישהי דיברה איתי, שיצא עם מישהו, אמר, תראי, אני לא בדיוק גר, אני פה אני גר, שם אני גר, לפעמים אני פה, אז מה אתה, מה זה אומר? אז הוא אמר לה, לא, מה זה חשוב? והיא קיבלה את זה. סליחה, אתה לא יודע להסביר לאיפה אתה גר? סע לשלום. פשוט מאוד, אתה מקסים, אתה מהמם. לא, מי שלא יודע להסביר לאיפה הוא גר, לא נדבר מה זה אומר. אני לא מתקדמת, אני יודעת להגיד לו. אז יודעת להגיד לו. שתיים, שמה את חייה בעדיפות, היא עצמאית ויש לה מטרות. אז היא מדבר לפני, יש לה חיים עצמאיים, מטרות, אני לא צריך לדאוג לה, היא לא צריכה אותי, היא יודעת להסתדר לבד. יש לה חיים משלה והם בעדיפות. זה גורם לי להתאמץ להיות בחיים שלך. שתיים. שלוש. לא מתלוננת, לא שיחות היחסים לאן, מרגיעה את עצמה, יורדת מריב בלי כעס וטינה. וואו, מלא דברים. לא. זה אומר, הדרך שלה היא לפעול אחרת. אני לא בטרוניות, אני לא בטינה, אני לא בכעס, בפסיב אגרסיב. לא. כמו שאמרנו, אם את יודעת להגיד לא, ואת יודעת, תכף נדבר, לוותר. אז את לא צריכה את כל המנגנונים האלה, את לא צריכה להתלונן, אנחנו נדבר על זה היום בערב. ארבע, מכבדת את הגבר. לגבר יותר מאהבה חשוב כבוד. כבוד זה שאת לא מזלזלת בו, זה שבשבילך הוא אריה, ולא חשוב איזה בעיות, בשבילך הוא אריה, את מאמינה בו בדרך שלו, תומכת בו, וגורמת לו לרצות להיות גרסה יותר טובה של עצמו בשבילך. זה סוג של אתגר. ואפילו צוחקת מהבדיחות. אני זוכר שעצי מישהי שלא היה לקוח להקשיב לי, אמנם היה להפרעת קשב וריכוז, זה שהגיע אותי, אמרתי לה, אני כל הזמן מרצה, כולם מקשיבים לי, רק אתן לך סבלנות בשבילי, שלא נדבר לו לצחוק מהבדיחות. אני נורא לא מצחם בעיניי. צוחקת מהבדיחות, זה לא בכוח לצחוק מהבדיחות. מה שאנחנו אומרים זה, את צריכה להרים לגבר שלך שיהיה אריה. אה, למה אני צריכה להרים לו? כן, גם הוא צריך להרים לך, ואת צריכה להרים לו, נדבר על זה. חמש, מוכנה לוותר. ואני אוסיף לזה, לא קנאית, זה הולך ביחד. תעשה מה שאתה רוצה, אתה רוצה, תלך, אתה רוצה, תעשה. אתה בא מאוחר, אז אני מוותרת. כאילו, אני מוכנה בקלות לוותר על פגישות איתך, על דברים איתך, לא מתעקשת. אתה יכול לוותר בקלות, אתה מוכן לוותר בקלות, רודפים אחריך, נדבר על זה גם. שש, מסתורית. מסתורית, אני אגיד במילה אחת, אם אלף את הולכת עם חברים, איזה חברים? חברים. מוכנה להגיד שיש לי עניינים משלי ולא הכל, אני משתפת אותך. אני הולכת לזה תרפיסט, מי זה שרנו, מה? מה, על מה אתם מדברים? זה ענייני. אוקיי, כזה. אז כאילו, אני מסתורית ויש לי את העניינים שלי ואני לא מתביישת. הלאה. מוכנה לקום וללכת. זה הולך ביחד. אני משקיעה, משקיעה ביחסים ומוכנה לקום ללכת. זה כמו בהייטק. אתה עובד, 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 ואז מצאת עבודה יותר טובה, אתה הולך. לא אומר מצאת גבר יותר טובה, אתה הולכת, אבל את מוכנה לוותר בקלות. מוכנה לקום וללכת. אני משקיעה, משקיעה ביחסים, אבל אם צריך, אם אתה מתחיל להגיד, אני מתלבט לגבה, ביי. באותה שנייה. אוקיי. אז זה לוותר. אז אנחנו נדבר הרבה על, היום בערב, על מה זה לוותר, איך מוותרים, איך הדיאלוג שלי עם הרצון שלי. אוקיי. יודעת להתמודד עם מיניות גברית, זה מספר 8, זה מאוד מאוד חשוב. כשהוא בא מחבק אותך בכלים, ואת לא אומרת לו, אוי דוד, איזה נודניק, די, את אומרת לו, לא תקבל היום. שימו לב, לא אמרנו כן, אמרנו, ידעת להגיב נכון, שהיא לא תאיים עלינו מיניות גברית, אני יודעת להגיד לא, אבל אני יודעת להשאיר לו את ההרגשה שהוא גבר. אני יודעת להתמודד עם מיניות גברית, מאוד מאוד חשוב. מספר 9, מאתגרת אינטלקטואלית. אז זה לא מה שצריך להיות פרופסור, לא התחתנתי עם חבר שלי הפרופסור, הדיקן, לא במקרה, לא רק בגלל שהוא לא גבר, לא בגלל שהוא גבר, אלא בגלל שמאתגרת אינטלקטואלית היא לא חייבת להיות פרופסור. זה מישהי שיש לה ערך עצמי שחושבת שהיא מעניינת. כשאתה חושב שאתה מעניין ושהפרטים הקטנים שלך מעניינים, אז אתה מאתגר. אז מאתגר אינטלקטואלית צריך לדבר על זה. אוקיי. ואחרון חביב, יש לך קלאס. קלאס יכול להיות בכל מיני סגנות, יש כל מיני סגנות, אבל צריך להיות קלאס. יש לך קלאס, איך שאת מגיעה, נוכחות.
איך את מנהלת עם אנשים, יש לך קלאס, גם על זה אנחנו נדבר. זה 10 התכונות, אתן מוזמנות בחום להרצאה שלי היום, 9 בערב, 10 התכונות האלה, שגורמות לגבר להתאהב בך ולרצות איתך זוגיות ארוכה, קשר משמעותי, חתונה, עניינים. היום 9 בערב, תירשמו כאן בלינק, בזום, מי שבקבוצה שלי או רוצה להצטרף לקבוצה, אז ההרצאות בזום בימי שלישי הן בחינם, אז אנחנו נתראה היום בערב, שיהיה לכם יום מקסים וערב מקסים.